שלום לכולם, לי קוראים שמחה ואני חוקר אסטרולוגיה. חוקר אסטרולוגיה כבר 10 שנים, והיום אני יוצא להראות כמה דברים. היום כולם בחדשות מדברים על הסכם ההבנות הדרמטי שנחתם ממש עכשיו בין ארצות הברית, דונלד טראמפ ואיראן. כולם חוגגים, כולם בטוחים שהנה הגענו אל השקט והדיפלומטיה ניצחה. אבל היום אני רוצה להראות לכם מה באמת קורה מאחורי הקלעים בשמיים. לקחתי את מפות המולדות של 5 גורמים. 1 זה מדינת ישראל, 2 בנימין נתניהו, 3 דונלד טראמפ, 4 זה ארצות הברית, 5 זה איראן. פתחתי את המעלות המדויקות ואני אומר לכם עכשיו, אנחנו בדרך למלכודת קשיחה. השקט הזה הוא זמני בלבד, והכל הולך להתפוצץ בסוף יוני ותחילת יולי. טוב, בואו נרד למספרים, כי האסטרולוגיה המסורתית של אבן עזרא ואלבירוני לא משקרת. היא מתמטיקה טהורה. תסתכלו עכשיו, אני אראה לכם על המסך את ההצלבה המטורפת של ציר האריה. מדינת ישראל, זה מדינת ישראל, תסתכלו מפת מדינת ישראל, המרס נמצא ב-28 באריה. עכשיו אנחנו הולכים למפת טראמפ. מפת טראמפ נמצא 26 מעלות באריה גם. מפת ביבי נתניהו נמצא גם ב-26 אריה. מה זה אומר? מדינת ישראל, ביבי נתניהו ודונלד טראמפ יש את אותו מרס, בדיוק כוכב המלחמה והצבא. של שלושתם יושב בסוף מזל אריה, בין המעלות 26 ל-28 מעלות. זה אומר כשאחד מופעל צבאית, שלושתם נדרכים יחד על אותו תדר בדיוק. ברגע שאחד מהכוכבים מתפוצץ, כמו שקרה בשאגת הארי, אז כולם מתאחדים ביחד והולכים לתקוף את איראן. זה מה שקרה. אז למה חתמו על הסכם דווקא? עכשיו, באמצע יוני. בואו נגיד לכם. כי יופיטר נמצא במזל תאומים. הוא מפעיל את השמש של טראמפ. זה זמן קלאסי לכותרות, דיבורים והצהרות, לתקשורת, שהוא אוהב את זה במקביל. השמש בשמיים מפעילה את מרקורי של איראן במזל קשת. ומרקורי אחראי על חתימות וניירות. אבל הנה המלכודת שאף אחד לא רואה בחדשות. לאיראן יש נקודת אסטרולוגית קריטית שנקראת נקודת ההכרח והעימות. לוט אוף נססיס. והיא יושבת בדיוק ב-25 מעלות במזל סרטן. אז מה הולך לקרות הלאה? בסוף יוני ובתחילת יולי 2026, הכוכבים הלוחמניים בשמיים, השמש וכוכב מרס עוברים למזל סרטן. הם הולכים לנחות בדיוק על מעלת העימות של איראן, ב-25 מעלות סרטן. במקביל, מרס בשמיים יוצר זווית מרובעת קשיחה של 90 מעלות לירח של איראן בתלה, וירח של מדינת ישראל באריה. המשמעות בשטח היא חד משמעית. ההסכם של היום מתגלה כמשענת קנה רצוץ. בסוף החודש הלחץ המודיעיני והפוליטי יגיע לשיא. ובשבוע הראשון של יולי המרס המשותף של טראמפ, ביבי וישראל יתעורר. אנחנו נראה טענות של הפרות הסכם, עימות חזיתית חריף, ומעבר למכה צבאית פיזית קשה בשטח, השמיים נעולים על הציר הזה. זה מה שאני אומר לכם. אנחנו סיימנו. אם אתם רוצים להמשיך לעקוב אחרי ניתוח אסטרולוגים קשיחים, מבוססים מעלות ונקודות ערביות, אלבירוני ואבן עזרא, ולא סתם סיפורים באוויר, תעשו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ שלי.
ותכתבו לי עכשיו בתגובה, מה דעתכם, ההסכם של טראמפ ואיראן יחזיק מעמד או יתפוצץ כמו שראינו במפות?